שלום לכולם וברוכים הבאים לסדרת סרטוני הדרכה על המנשם אהומד VG70. שמי יוחאי רביב, והפעם נדבר על הכנת המכשיר לפעולה. שלב ראשון, נחבר את תקע החמצן לשקע החמצן. לכל מנשם יותאם שקע DISS שונה בהתאם לבית חולים אליו הוא מיועד. המכשיר מצויד בשתי סוללות שנמצאות בתא הזה ובשקע חשמל. שקע החשמל מתחבר לתיבת הפיוזים שבעגלה, ומתיבת הפיוזים מתחבר לשקע החשמל שבקיר. למכשיר יש שני פתחי עברור עיקריים, אינספירטורי ואקספירטורי. על כל אחד מהם מרכיב מסנן בקטריאלי. המכשיר מגיע עם זרוע מתכווננת להחזקת הצנרת, שניתן להבריק לאחד משני הפתחים שנמצאים פה. לאחר שהברקנו את הזרוע, ניתן לכוונן אותה בצורה כזאת, שתביא את הצנרת מעל החולה שלנו. נדליק את המכשיר על ידי הזזת המגן המסתובב ולחיצה על הכפתור. אחרי שהדלקנו את המכשיר, הוא ייפתח על חלון הבדיקה. לפני ביצוע הבדיקה, חשוב לקחת את הצינור הזה שמגיע עם המכשיר ולחבר את האינספירטורי פורט לאקספירטורי. ניתן לעשות את זה על המסננים הבקטריאליים. אחרי שהוא מחובר, נחץ על Confirm וניתן למכשיר לבצע את הבדיקה. בתום הבדיקה נקבל 6 סימני V ירוקים שאומרים לנו שהמכשיר מוכן לפעולה. אין להפעיל את המכשיר אם לא קיבלנו 6 V ירוקים. במידה ולא קיבלנו, יש להתייעץ עם טכנאי הנשמה. לאחר סיום הבדיקה, המכשיר ייכנס אוטומטית לחלון הסטנדביי. כעת יש לחבר את צנרת ההנשמה. ננתק את הצינור שחיברנו לצורך הבדיקה ונשתמש בצנרת הנשמה גנרית שיש לנו בבית חולים. נחבר את הצנרת אל הפילטרים הבקטריאליים. את הצד הדיסטלי נתלה קרוב על זרוע הברקן. נוסיף מסנן HME וצינורית גמישה, ואנחנו מוכנים לחבר את המנשם אל החולה שלנו. חשוב להדגיש, את הפילטר על הזרוע האינספירטורית אנחנו חייבים להחליף עבור כל חולה, ואת הפילטר האקספירטורי ופילטר ה-HME אנחנו מחליפים כל 24 שעות. במידה ואנחנו מעוניינים לבצע למונשם שלנו אינהלציה, ניתן לחבר את הצינורית לשסתום הזה ולהכניס את הכוסית אחרי פילטר ה-HME.